האדם, אוקיי. ליצור. אה? ליצור מניפולציה בטא תמודה של האדם. איך לדבר? לומר. איזה עוד דבר? אבל שימו לב שכל המילים שהוא הביא לי, יש, עכשיו, מה המכנה המשותף של המילה לבצע, לגרום, ליצור ולעשות? יש צורה אחרת שהיה אפשר להגיד את אותו דבר. היה אפשר להגיד לדוגמה, תנו לי עוד רענות, איזה מה עוד, תסתכלו, תראו, בואו אני אחדד את השאלה. קחו את המילה לעשות, ואני רוצה ש... מה השורש של המילה לעשות? מה השורש של המילה לעשות? עשה. עשה. איזה הטיה נוספת של המילה עשה הייתה יכולה להשתרבב פה בשביל, כאילו בוא נניח שאנחנו נשארים על הפועל עשה. תסתכל, במקום לבצע, לגרום, ליצור, בוא נגיד שאנחנו נשארים על לעשות, אבל הטיה אחרת של המילה עשה, ללביש אותה פה על המשפט הזה ושעדיין המשפט הזה יישמע הגיוני. כאילו תחפש לי הטיה אחרת של המילה עשה. איך עושים? אוקיי, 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 יפה, אוקיי. איך עושים? כן, מה עוד? איך תעשה? מה עוד? איך לגרום לעשייה? לא. שימו לב למה שהוא אומר, כל הדימויים שהוא מביא לי, שהוא הביא, אני אתן לכם עכשיו מילה נוספת, לדוגמה, איך נעשית מניפולציה על תת המודע של האדם? איך נעשית? עכשיו, שים לב שבכל המילים שתבאת לי, לבצע, לגרום, ליצור, לעשות, עושים, תעשה, יש מכנה משותף אחד ביניהם לבין המילה נעשית. מה ההבדל בין נעשית לכל שאר המילים? נגיד, איך נעשית מניפולציה על תת המודע של האדם? לכאורה, גם משפט הגיוני, נכון? עכשיו, מה ההבדל נגיד בין איך נעשית? פה זה אקטיבי, כל זה לגרום, לעשות, פה זה אקטיבי, ונעשה את זה. אז מה ההבדל? שאם נגיד אומרים לך איך נעשית מניפולציה על תת המודע של האדם, אז זה כאילו מעביר לך מסר של, בוא אני אספר לך איך דברים עובדים. אז אתה שואל את עצמך, רגע, ומה יצא לי מזה שאני יודע איך דברים עובדים? כי אז אם אני יודע איך דברים עובדים, אז אני אוכל לעשות ככה וככה וככה. לכן מראש, שאומרים לך איך לעשות, עכשיו, ואיך, אכן, שאומרים לך איך לעשות, זה יותר מחבר אותך לתכלית של הדבר. עכשיו, ואיך מסבירים לך איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, על ידי שמסבירים לך איך נעשית מניפולציה על תת המודע של האדם. הבנת? זאת אומרת ככה, כדי לדעת איך לעשות, אתה צריך לדעת איך זה נעשה. אם אתה יודע איך זה נעשה, אז תוכל לדעת איך אתה יכול לעשות. אז זאת אומרת שבכל מקרה אנחנו צריכים לדעת איך זה נעשה, ואיך לעשות. עכשיו, אם אני אגיד לך איך זה נעשה, אז אני כאילו, אז השומע חושב שאני בא לספר לו על תהליך, וזה פחות מחובר לתכלית שלו, פחות מחובר לרצון שלו. מה זה נותן לו תועלת? אבל איך לעשות, זה כאילו, מה יצא לך מזה שאתה תדע, איך זה נעשה, שאתה תוכל לעשות. לדוגמה. אוקיי? עכשיו בוא נעשה את זה, הבנו? עכשיו בוא נעשה את זה עוד יותר מתוחכם. אם היה כתוב איך עושים מניפולציה על תת המודע של האדם, איך תעשה מניפולציה על תת המודע של האדם, זה מה היה המשמעות של כל אחד המשפטים. נגיד שהיה כתוב איך עושים מניפולציה על תת המודע של האדם. איזה משמעות הייתה לזה שאין אותו בשאר המילים? מה ההבדל בין איך עושים מניפולציה על תת המודע של האדם לבין איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? כאילו לעשות זה כאילו עליך לעשות, ואיך עושים זה כאילו מישהו יעשה, אני יודע. מקובל. אם אתה אומר איך לעשות זה כאילו איך עליך לעשות, ואיך עושים זה כאילו איך מישהו עושים. נכון, לדוגמה, כי עושים זה בגוף שלישי. עושים גוף שלישי רבים, אתה אומר איך עושים, איך הם עושים, מה אכפת לי איך הם עושים, איך לעשות. עכשיו, אז למה לא, עכשיו תראו מה שאני אומר, רק תשימו לב, מה שאני אומר, זה לאו דווקא דברים מחויבים. זאת אומרת, יכול להיות שאם נשב שעה שלמה, נגיע למסקנה שעושים זה, אבל אני אתן קצת דוגמאות. עכשיו, אז למה נגיד לא להגיד למישהו איך תעשה מניפולציה על תת המודע של האדם? אז לכאורה, כבר היה עדיף לומר, איך תעשה מניפולציה על תת המודע של האדם. אלא מה, שאם אתה תגיד למישהו איך תעשה... זה כאילו ציווי כזה. כן, סוג של ציווי, ואז הוא אומר, מה, אתה עושה עליה מניפולציה? כן. לא, זה, אני אומר לך איך לעשות. עכשיו תסתכלו על עוד משהו מאוד מעניין.
תסתכלו על משהו מאוד מעניין. בן אדם יושב עם עצמו בבית, והוא רוצה לשכנע מישהו במשהו. מה הוא שואל את עצמו? איך אני יכול לעשות מניפולציה על תת המודע של X? השאלה שאתה שואל את המוח של עצמך זה איך אני יכול לעשות. אתה לא שואל את עצמך, נגיד שבן אדם שואל את עצמו, איך עושים מניפולציה על, איך משכנעים, למה? כי הוא שואל את עצמו, איך אני יכול לשכנע? בסוף, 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 נגיד שבן אדם יושב עם עצמו בבית ושואל את עצמו, איך משכנעים? למה הוא שואל איך משכנעים? כי הוא בעצם שואל את עצמו, איך לשכנע? זאת אומרת, הדיבור שאתה מדבר עם עצמך הוא לא איך תעשה, אלא איך לעשות. אתם יודעים את הנקודה, הדיבור העצמי שלך עם עצמך הוא לדוגמה איך לעזור. איך אני יכול לעשות. בדיוק, וזה, איך לעשות, זה משפט שעובר לך בתוך המוח שלך כאשר אתה רוצה לעשות. עכשיו, מה ההבדל בין איך לבצע, אז אם נגיד היה כתוב איך לבצע מניפולציה על תת המודע של האדם, מה המשמעות של המילה לבצע? קודם כל, האם בן אדם שואל את עצמו איך אני יכול לבצע מניפולציה או איך אני יכול לעשות מניפולציה? למה לא? כי לבצע זה יותר מתחבר לתחושה של משימה, ביצוע משימה. נכון? לבצע משימה. אז מה זה איך לבצע? למה יש לי משימה? למה אני חייב לבצע מניפולציה? לא רוצה לבצע מניפולציה. איך לעשות? זה משהו שאתה רוצה לעשות, נגיד. עכשיו, אם נגיד היה נאמר פה איך לגרום למניפולציה לתת המודע של האדם, מה הפירוש לגרום? לגרום, לדוגמה, זה יכול להיות שאתה רק גורם לזה, אתה לא עושה את זה באופן ישיר, איך לגרום? תעשה משהו שיגרום לי. עכשיו, לעשות זה כאילו אתה עושה, לגרום זה אתה רק גורם לזה לקרות. אז מה עדיף? אני לא אומר איך לעשות, לא רק איך לגרום. זאת אומרת, איך לגרום, אבל איך תדע אם זה יקרה אחר כך. לא, לא, איך לעשות, לעשות, לא, לא לגרום, לעשות את הדבר. עכשיו, נגיד לדוגמה, איך ליצור מניפולציה. מה זה איך ליצור מניפולציה? מה הפירוש איך ליצור? מה זה ליצור? כאילו יש מאין. לא, אבל ליצור, קודם כל המשפט הבא זה איך ליצור התנאי הסמויה. וכאילו שאין התנאי, ואיך עושים את זה? לא, מה המשמעות האסוציאטיבית של איך ליצור מניפולציה? ליצור, נכון, לדוגמה יש... לחדש. תראה, הכל זה קשור לעניין של דימויים. כשאתה אומר למישהו את המילה ליצור, איזה תחושה הוא מקבל? תחושה של מה? יצירה של אלוהים. אוקיי, יש מאה. קושי, נראה לי קושי. נראה לי, נראה קושי. כאילו אין, ועכשיו יש. אוקיי, הלאה, בוא נמשיך. הלאה, עכשיו בואו תראו, אז אמרנו איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם. עכשיו, אוקיי, מה ננתח פה נגיד? מה ננתח? נגיד המילה מניפולציה, בוא ננתח אותה. מה יכול נגיד להיות פה במקום מילה מניפולציה? איך לעשות מניפולציה לתת המודע של האדם? איזה מילה יכולה להיות פה במקום מילה מניפולציה? דרך אגב, לעשות מניפולציה, זה גם מושג. איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? בוא נשאל שאלה אחרת. איזה מניפולציות נוספות אתם מזהים פה בטקסט? אוקיי, בניסוח של המשפט, איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, איזה מניפולציות נמצאות בתוך המשפט עצמו? אז אמרנו לדוגמה, המילה איך, שזה מניח שאפשר, רק השאלה איך. המילה לעשות, היא כאילו מנסה להכניס לך לראש, נכון שאתה רוצה לעשות? טוב, עכשיו השאלה רק איך לעשות. אוקיי? איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? איזה עוד מניפולציות אפשר לזהות פה בטקסט של איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? לדוגמה, נגיד, נגיד, איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם. אם נגיד היה כתוב איך לעשות מניפולציה על האדם, אז היית יכול להגיד, אבל איך אפשר לעשות מניפולציה על בן אדם? אני אומר, לא, על תת המודע שלו. מה זה על תת המודע? על תת המודע זה כאילו כמו דלת סתרים כזאת. כאילו, קודם כל אתה מניח שיש תת מודע, ואתה מניח שאתה בעצם עושה את המניפולציה על תת המודע. בואו שימו לב להבדל. אם אומרים לך, איך לעשות מניפולציה על בן אדם, או איך לעשות מניפולציה על תת המודע של הבן אדם, אוקיי? מה ההבדל בין המשפטים? עכשיו תשימו לב, זה לא מחויב בהכרח שמשפט אחד יותר טוב ממשפט אחר, מה שכן מחויב זה שיש הבדל ביניהם. יש יתרונות, יכול להיות שיש יתרונות למשפט הזה, והשאלה היא מה ההבדל בין המשפט איך לעשות מניפולציה על בן אדם, על האדם, לבין איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם. אז בוא תגיד אתה, מה אתה חושב? מה ההבדל בין איך לעשות מניפולציה על האדם
לבין איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, כי לכאורה זה אותו דבר. כאילו על האדם זה יותר שלילי, כאילו אתה משפיע על האדם, אתה כאילו עושה משהו לא בסדר, ופה אתה רק לא משפיע על האדם ישירות, אלא... מה עוד יותר גרוע? אתה עוד בצורה מניפולטיבית, אתה בא על תת המודע שלו. שליטה. תראה, כשאומרים לך איך, אה? שליטה. לתת מודע יש יותר שליטה מאשר למודע. למה? אבל מהצד הזה, אבל מהצד הזה, אבל מהצד הזה, אם המטרה הייתה להסביר לך איך לשלוט באנשים ולתת לך תחושה שאתה שולט, אז היה עדיף לכתוב איך לעשות מניפולציה על האדם, על בני אדם. למה? כדי שתשלוט עליהם. למה לתת המודע? פה אני יכול להגיד, תשמע, יכול להיות שיהיו התנגדויות. מה? האדם, אני חושב, הוא מרגיש פחות התנגדות לגבי תת מודע מאשר לגבי המודע שלו. מבחינת האדם שמקבל את העצה הזו. בואו, תסתכלו טוב טוב, תקשיבו. בואו נשאל שאלה כזאת. איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? עכשיו תקשיבו, אם אני מוריד את המילים תת המודע, איזה שאלה הייתה לנו שהמילים תת המודע עונים לשאלה הזאת? איזה שאלה? אם לא היה כתוב תת המודע, איזה שאלה הייתה יכולה להיות בטקסט שהמילים תת המודע עונות על השאלה הזאת? איך עושה מניפולציה לאדם? מה? איך עושה מניפולציה לאדם? לא, אם היו אומרים איך לעשות מניפולציה על האדם, אני אומר שהייתה על זה משפט. הייתה על זה שאלה כלשהי, והמילים תת המודע זה בעצם עונה לשאלה סמויה. איזה שאלה סמויה בטקסט? באיזה דרך לעשות מניפולציה? למה? אבל זה עצור, איך לעשות מניפולציה? אני אומר עוד פעם, אם היית אומר למישהו, אני עכשיו ילמד אותך איך לעשות מניפולציה על בן אדם, אז ישר הייתה קופצת לו שאלה, אז אמרו לו, לא, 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 לא. איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? איזה תשובה, איזה שאלה הייתה לנו, אם היינו אומרים איך לעשות מניפולציה על האדם, הייתה שאלה מסוימת, ש... כשאומרים איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, זה בעצם עונה לשאלה הזאת. מה אתה חושב? והוא לא יגלה. מה? שאלו אותך, הוא לא יגלה את זה? לא, אבל לכן קוראים לזה מניפולציה. לכן קוראים לזה מניפולציה. מה אתה חושב? אז אני אתן לכם דוגמה לרעיון. נגיד שאומרים איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם. בן אדם יכול לשאול, אבל האם בכלל אפשר לעשות מניפולציה על בן אדם? זה כמו איך, כאילו, ברגע שאומרים איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, זה בעצם נותן לך, זה כאילו מוסיף לך אינפורמציה לשומע של איך אפשרי לעשות מניפולציה על האדם. זאת אומרת, איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, המילים תת המודע עונות לשאלה כיצד אפשרי לעשות מניפולציה על בן אדם דרך התת מודע. עכשיו אני אסביר לך איך לעשות את המניפולציה על תת המודע של האדם. הבנתם? זה כבר כאילו קצת ענה על השאלה טיפה. זה ענה על השאלה בשביל ליצור את השאלה הפנימית של איך לעשות. זאת אומרת, שאם נגיד אומרים לך איך לעשות מניפולציה על בן אדם, הייתי אומר, רגע, אבל מיכל, איך אפשר לעשות מניפולציה? מי יכול לעשות מניפולציה על בן אדם? מה, אתה חושב שהוא לא יגלה? לא, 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 איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם? הלאה. איזה עוד מניפולציה יש פה בטקסט? איזה, בניסוח הזה, איך לעשות מניפולציה על תת המודע של האדם, איזה עוד מניפולציה יש? איזה עוד רמת תחכום מסוימת יש בטקסט הזה? אתה הבנת, אתה תגיד לי? אתה הבנת מה המשמעות של תת המודע? תסביר אתה מה אתה הבנת. זה... אם היה כתוב איך לעשות מניפולציה על האדם, מה היינו מבינים? שאיך לעשות? לא, אז מה הייתה השאלה? אם אומרים איך לעשות מניפולציה על האדם, איזה שאלה הייתה יכולה להיות שהמילים תת המודע פתרה את השאלה הזאת? מה שאמרתי, הוא לא יגלה, כאילו, איך אני אמר שאפשר בכלל. אוקיי, ואז תת המודע, זה כאילו אומר לך, לא, איך לעשות מבין, תת המודע של האדם. אוקיי, עכשיו מה הסברתי לכם פעם קודמת? השימוש במושג תת המודע, זה לא מצוג של מניפולציה, כי אתה כאילו מניח שיש תת מודע, אתה מניח שכאילו שדרכו אתה יכול לעשות מניפולציות או כל מיני כאלה. אוקיי, בוא ניקח פה עוד משפט, יאללה, שמישהו יבחר משפט מהדף הזה באופן אקראי. ככה, תקשיב, קח את הדף, תעשה אקראי. תשים את האצבע, תבחר משפט, ננתח אותו. מה, למה אתה עובר לדף הבא? אוקיי, לדף הבא, אתה רוצה שיהיה יותר אקראי, נו? אה...
שמתחילה באמצע דרך, וכדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל. אוקיי, בוא נראה. איפה זה נמצא? באמצע? כן, בסדר, מעל האמצע. הנה בוא, סימן. איפה זה? בעמוד השני, הוא אותו דף, בעמוד השני. נו, בעמוד השני, כן. בכדי ש... בכדי ששכנוע... אה, זה נמצא מאחורה, מאחורה של הרנדי, אוקיי, יפה. כולם מצאו את זה? כולם מצאו? אוקיי. בכדי ששכנוע יהיה יותר אפקטיבי, יהיה אפקטיבי ויותר קל... לכם עליהם. ששש, החיים הם הרבה יותר ארוכים מהמשפט הזה, נכון? אתה רוצה להכתים? אביא לך דוגמאות. הלאה. כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל, לשם כך, כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני להתייחס לדבר כלשהו בצורה חיובית וטובה, עליך לא סתם לנסות להסביר לו כמה הדבר הזה טוב, אלא עליך לנסות לשכנע לאדם השני, שהדבר שאתה רוצה שהוא יסכים איתו, הוא דומה כמה שיותר לאותו דבר שהוא כבר בטוח בו כמה שיותר שהוא טוב. הלאה. איפה? בוא נתחיל לזהות פה מסרים תת-הכרתיים. כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל. מה המסר הסמוי שיש בטקסט הזה? נו? שאפשר לשכנע בצורה יותר קלה. אוקיי, אוקיי. אז קודם כל כשאומרים לך כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי יותר קל, בעצם מעבירים לך מסר סמוי שאפשרי ששכנוע יהיה אפקטיבי יותר קל. לדוגמה, כדי שתצליח, תעשה ככה וככה, בעצם מעבירים לך מסר שאפשרי שתצליח, השאלה רק מה צריך לעשות, אוקיי. איזה עוד מסר יש פה, תת הכרתי בתוך, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל? מה ההבדל בין אפקטיבי לבין יותר קל? מה זה אפקטיבי ומה זה יותר קל? אפקטיבי זה השגת התוצאה הרצויה. נכון, מה זה יותר קל? מבחינת המאמץ. זאת אומרת, יש פה שתי נקודות, גם שתצליח להשיג יותר טוב את מה שאתה רוצה, וגם שזה יהיה יותר קל. איפה פה התחכום? כי אומר למישהו, כדי שהמסר יהיה יותר אפקטיבי, תעשה ככה וככה. אומר, עזוב, עזוב, מה שאני עושה... לא, הוא אומר, עזוב, מה שאני עושה זה כבר מספיק אפקטיבי. אם אתה בא למישהו ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, כדי שתוכל להעביר מסרים אפקטיביים, תעשה ככה וככה. הוא אומר לך, מה זאת אומרת לה? מה שאני אומר, זה לא מביא את האפקט הרצוי, זה לא מביא את התוצאה, זה מעביר את התוצאה. אבל לא, אבל כדי שזה יותר קל. אם אתה בא למישהו ואתה אומר לו, תקשיב, אתה יודע, כדי שתוכל להעביר את המסרים יותר בקלות, מחזב, אני מסתדר, בסדר לי, אני לא מתאמץ יותר מדי. אתה אומר, כן, אבל אתה רוצה שזה יהיה יותר אפקטיבי, נכון? אתה רוצה שזה גם יצליח להשיג יותר את המטרה, נכון? אבל אתה לא אומר יותר אפקטיבי, אתה אומר אפקטיבי, זה יותר קל. למה לא אומרים יותר אפקטיבי? יפה, תכף נמצא, אנחנו תכף נמצא. מה המשמעות של המילה יותר? למה יותר? אפקטיבי יותר קל? יש לי שכל מעניין. רגע, חכה, רגע, לפני. קודם כל נסתכל על המושג אפקטיבי, על המושג קל. שני רעיונות שונים, שכל אחד מוסיף למשפט משמעות נוספת. אם אתה אומר למישהו, כדי שתוכל לעשות את זה בצורה אפקטיבית, תעשה ככה וככה, אומר לך, מה זאת אומרת, אבל אני כבר עושה את זה בצורה אפקטיבית. אז אתה דוחף לו מחויב נוסף, שזה יהיה יותר קל. אם תגיד למישהו, אתה יודע, כדי לעשות את זה בצורה יותר קלה, אומר לך, למה צריך לעשות את זה יותר קלה? אני כבר נוסע, אין בעיה, אני אגיע, זה אומר לך, לא, אבל אתה רוצה להגיע למטרה, נכון? יפה. עכשיו, דבר נוסף בטקסט של אפקטיבי ויותר קל, שאתה בעצם... כן. כאילו, מה שאמרת עכשיו, כאילו, הבנתי מה שאתה אומר, ששאר להסתכל את זה מכימוש של אפקטיבי, אם יש לו את החיסרון של האפקטיבי, ואם יש לו את החיסרון של הקל, אתה משלים לו אותם. אבל מי אמר ששכנוע קשור לאפקטיבי וקל? כאילו, למה היית יכול להביא גם דברים אחרים, תורנות אחרים, או... תראה, מה האמת? שכל מה שאנחנו אומרים זה לא מחויב. זאת אומרת, אם אנחנו נפעיל את המוח, נגיע למסקנה שאתה צריך להיות כתוב פה כדי ששכנוע יהיה יותר ירוק, יותר גבוה, יותר משהו, לא יודע מה. אז למה לדחות דווקא בשניים ולמה בשניים האלה? לזה אין תשובה. אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אין תשובה מוחלטת לשאלה למה לבחור דווקא בשני הדברים האלה. אם הייתי שואל מישהו, איך אתה רוצה שיהיה השכנוע שלך? הוא היה אומר, אני רוצה שהוא יהיה מהיר, מוצלח, חזק, תקיף, מתוחכם, נכון? אז באותה מידה היה חפשו, כדי שיהיה שכנוע יהיה יותר מתוחכם. שיהיה יותר מהיר, שיהיה יותר חזק, נכון. למרות שיש מילים שמצד ההקשר פה לא כל כך נכנסות, אבל מצד האמת יכלו להיות פה עוד מילים. אני כרגע לא מנתח למה יש רק את שתי המילים האלה,
אני המטרה של הלימוד הזה הוא להראות איך מילים משפיעות על משפט. איך המוח שלך כשהוא שומע מילה אחת איך הוא מגיב, הוא שומע שתי מילים איך הוא מגיב, אם הוא שומע את המילה יותר קל איך הוא מגיב, אם הוא שומע את המילה קל איך הוא מגיב. זה מטרת הטקסט. מטרת הטקסט היא לא להסביר לך, תראו, זה לא, הספר הזה הוא לא תורה למשה מסיני. זה תורה למשה מסיני. לא מסיני, מסיני, סתם. תראו, בעיקרון, אם נתאמץ, אם בן אדם יתאמץ, הוא יהיה מסוגל להסביר, עכשיו תקשיבו טוב טוב, אם בן אדם יתאמץ בשכל שלו, הוא יהיה מסוגל להסביר למה הדבר הנכון ביותר לכתוב פה היה דווקא אפקטיבי וקל ולא לכתוב שום דימוי אחר. למה מחויב המציאות שיהיה כתוב פה אפקטיבי וקל ולא שום דימוי אחר, ולמה רק זה הדבר היחיד שמחויב. לצד שני, אם אתה תפעיל את השכל שלך, אתה גם תגיע למסקנה שגם היה רק מחויב משהו אחר. לכן לא ניכנס לעומק הזה כרגע, כי גם להגיד אפקטיבי וקל, גם זה עצמו צורה. בכל צורה יש לה את היתרון היחסי שלה, ויש יתרון ספציפי לאפקטיבי וקל, ויותר קל לכל דבר אחר בעולם. אבל כרגע אני לא נכנס לזה, בוא נתחיל בקודם כל לשים לב שמישהו מדבר איתך, אם הוא אומר לך את המילה, מילה מסוימת, תשים לב איך זה השפיע. כשאתה אומר מילה, תשים לב איך זה השפיע. הלאה, עוד דבר. כשאומרים כדי ששכנוע יותר אפקטיבי קל, מה עוד, איזה עוד מסר סמוי יש פה? שבעצם שכנוע יותר טוב שהוא יהיה בצורה אפקטיבית וקלה. נכון? למה אפקטיבי ויותר קל ולא קל ויותר אפקטיבי? תכף. תמתין תכף. קודם כל תסתכלו. כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל, כשאתה כותב כזה משפט, אתה בעצם מעביר מסר סמוי לשומע שאומר, תקשיב, שכנוע טוב, אם אתה אומר כדי ש, מה אתה בעצם מניח? זה צריך להיות ככה. אז אם אתה אומר מישהו, כדי שצאים את הארוחה, נגיד לדוגמה, כדי שנגיע בזמן, אז ככה וככה. רגע, אבל במה שאנחנו בכלל צריכים להגיע בזמן? כדי שתצליח לסיים את הפרויקט, אז תעשה ככה וככה, אבל מי אמר לך שאנחנו רוצים לסיים את הפרויקט? אני לא צריך לסיים את הפרויקט. עכשיו, שאתה אומר למישהו, כדי שהשכנוע יהיה יותר אפקטיבי וקל, אתה כאילו מעביר לו מסר, אתה יודע, שכנוע אמור להיות יותר אפקטיבי וקל. שכנוע אמור להיות אפקטיבי ויותר קל. עכשיו השאלה רק איך לעשות אותו יותר אפקטיבי וקל, אבל אתה כאילו דוחף לו למוח, תקשיב, אתה יודע, אתה עצמך רוצה לדעת איך שכנוע יהיה יותר אפקטיבי וקל, ועכשיו השאלה רק איך לעשות את זה. מה הבנת אותה? כדי שהם משמש כדי להראות איך הדברים צריכים להיות. יפה, וזה מניפולציה, כי אתה כאילו אומר לו, כדי שככה וככה, אז ככה וככה, וכדי שהוא בכלל לא... עכשיו שימו לב, כי כדי שפירושו בשביל להשיג תוצאה מסוימת, תוצאה רצויה שהיא. כדי שפירושו בשביל להשיג תוצאה רצויה ש... אבל מי החליט שזה תוצאה רצויה בכלל? מי החליט שהיא רצויה? מי החליט צריך להשיג אותה? מי החליט שכדאי להשיג אותה? הלאה, עכשיו בואו נתכנס יותר פנימה למילים אפקטיבי ויותר קל. מה ההבדל בין אפקטיבי לבין יותר קל? שימו לב, על המילה אפקטיבי לא כתוב יותר, על המילה קל כתוב יותר. עכשיו, האם זה מחויב שזה יהיה כתוב ככה? לא מחויב. אבל בואו ננסה להבין מה המשמעות של אפקטיבי ביחס למילה יותר. אז שימו לב, אם היה כתוב בטקסט הדוגמה, כדי ששכנוע יהיה יותר אפקטיבי, אתה בעצם מעביר מסר סמוי שלילי שאומר שאפשרי שהוא לא יהיה אפקטיבי. אז הוא יגיד לך, אם אפשרי שהוא לא יהיה אפקטיבי, אז מה אכפת לי שהוא יהיה יותר אפקטיבי? לא, וככה אולי גם זה הכי אפקטיבי, ואם תכתוב יותר אפקטיבי, אולי זה לא הכי אפקטיבי. נכון. אם אתה אומר כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי, אז הוא אומר, וואלה, ואז זה יעבוד לי. אם אתה אומר לו יותר אפקטיבי, מה, ואז זה יהיה רק יותר אפקטיבי וזה לא בטוח יעבוד? יפה. אז אתה אמרת גם כן משהו נכון. אמרת, אם אתה אומר מישהו כדי שיהיה יותר אפקטיבי, אתה בעצם אומר לו, תקשיב, אבל יכול להיות שזה לא מספיק זה. עכשיו, חיסרון נוסף שאני אמרתי קודם, אם אתה אומר מישהו יותר אפקטיבי, אתה כאילו מעביר במסר, זה לא חייב להיות אפקטיבי, מספיק שיהיה יותר אפקטיבי. אבל שימו לב לדבר נוסף, אם אתה היית אומר למישהו, תכף תראו למה לגבי המילה קל זה שונה. עכשיו, אבל אם אתה אומר למישהו כדי שכנוע יהיה יותר אפקטיבי, יש בזה עוד חיסרון, כי בעצם אתה אומר לו, השכנוע שלך הוא כבר אפקטיבי, רק צריך שהוא יהיה יותר אפקטיבי. אז אתה לא מפעיל עליו לחץ. כי אם אתה אומר, כדי שהשכנוע שלך יהיה יותר אפקטיבי, לא, עזוב, עזוב, הוא מספיק לי איך, לא, כדי שהשכנוע שלך יהיה אפקטיבי, משמע שכרגע הוא לא אפקטיבי. אם אתה אומר למישהו, כדי שתצליח אז, מה אתה בעצם מעביר למסר? אתה לא מצליח. אם אתה אומר לו, כדי שתצליח יותר, מה אתה מעביר למסר? אתה מצליח, אתה רק צריך להצליח יותר.
דבר נוסף. תגיד שכתבת את זה, שכתבת את זה, זה עלה לך כל ה... או שזה טבעי. זה אותו דבר, עלה וטבעי זה אותו דבר. אוקיי, עכשיו, מה הפירוש, עכשיו שימו לב, אז הבנתם, תסביר לי את השלושה חסרונות, אם היה כתוב יותר אפקטיבי. חסרון אחד, יותר אפקטיבי, שהוא מבין שמה שהוא עושה עכשיו זה גם אפקטיבי. נכון, אם אתה אומר למישהו, כתובה שתעשה יהיה יותר אפקטיבי, משמע שכרגע גם בלי זה אתה כבר יכול לעשות אפקטיבי. אז יש לו פחות רצון לקרוא את המשך הטקסט, הלאה. חסרון שני, יותר אפקטיבי, כאילו התועלת של, של השכנוע שמוצע לו פה, היא תועלת לא, היא תעשה לו יותר אפקטיבי, אבל לא תעשה אפקטיבי טוב, ממש אפקטיבי. אז גם כן, היה פחות... נכון, כי אם אתה אומר למישהו, תעשה משהו יותר אפקטיבי, זאת אומרת, הוא אומר בסדר, אבל זה לא יהיה אפקטיבי במאה אחוז, זה רק יותר אפקטיבי. אוקיי, ועוד דבר, עוד חיסרון מה שאמרנו. שאם אתה אומר יותר אפקטיבי, אתה בעצם מעביר מסר שגם באידיאל זה לא יכול או לא חייב להיות אפקטיבי, מספיק שזה יהיה יותר אפקטיבי. ואז אם אתה אומר לו באידיאל זה גם אף פעם לא יהיה אפקטיבי, או זה לא מחויב שיהיה אפקטיבי, ממילא גם אתה פחות יכול למכור לו את הרצון לשמוע למה זה יהיה יותר אפקטיבי, כי אם לא צריך שזה יהיה אפקטיבי, אז מה אכפת לי שזה יהיה יותר אפקטיבי? אתה הופך את זה למחויב, כאילו. בדיוק, אפקטיבי זה כאילו אפקטיבי שחור ולבן, יש או אין. ועכשיו בוא נלך למילה קל. כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי ויותר קל, מה זה יותר קל? מה ההבדל בין קל ליותר קל? קל או יותר קל? תראו, אם היה כתוב, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי וקל, לשם כך, כאשר ככה וככה, זה כבר לא מסתדר פה משהו כל כך. כי השאלה מה הכוונה קל? שימו לב, מה הכוונה קל? שיהיה לך יותר קל לשכנע אותו, או של... שהוא ישתכנע יותר בקלות, או שלך יהיה יותר קל לשכנע אותו. המילה קל יכולה להסתדר על כמה מובנים. אחד, של הוא ישתכנע יותר בקלות, שתיים, לך יהיה יותר קל לשכנע אותו. לדוגמה, אם תתאמץ הרבה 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 הרבה, אז יהיה לו הרבה יותר קל להשתכנע. מה עשינו בזה? אז המילה קל היא בעצם עליו. אבל אני יכול להגיד לך, לא, יש לי דרך מאוד קלה, תעשה ככה והוא משתכנע. או שתעשה ככה והוא ישתכנע אחרי הרבה זמן, אבל הוא ישתכנע בכל מקרה. שימו לב, אם היה כתוב, כדי שיכנוע יהיה אפקטיבי וקל, בתת מודע של הבן אדם כשאתה שומע את המילה קל, אתה אומר, אולי גם לי יהיה קל לשכנע. לא רק הוא ישתכנע בקלות, אלא השכנוע עצמו יהיה קל לעשייה. אבל תכף זה אומר לך, אם אתה רוצה ששכנוע יהיה אפקטיבי יותר קל, אתה צריך לעשות משהו מסוים. אז זה קצת לא מסתדר לוגית, להגיד למישהו, כדי שכנוע יהיה אפקטיבי וקל, אז ככה וככה. מה קל? עכשיו אתה מבקש ממני להתאמץ לעשות פעולה מסוימת, איך זה קל? יותר קשה לראות את קל כמחויב. זה אומר שיותר קשה לבן אדם, לגרום לבן אדם לראות את קל כאפשרי. כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי וקל, שימו לב, המילה קל יכולה להתפרש במוח של הבן אדם על שני דברים. אחד, שיהיה לי קל לעשות את זה. שתיים, שהוא ישתכנע בקלות. יכול להיות מצב שמאוד קל לך לשכנע, זאת אומרת, דרך הפעולה היא קלה, אבל השכנוע הוא קשה. זה יעבוד, אבל זה יהיה בקושי, אבל אתה תעשה את זה בקלות. נגיד, יש איזה משהו, תעשה בקלות, ואז זה כבר יעבוד. יש לו, אתה תתאמץ הרבה, ואז הוא ישתכנע בקלות. ויש, תקשיב, יש פעולה קטנה שתעשה אותה, ואז בטיק טק הוא משתכנע. עכשיו, אני אומר שלוגית, רעיונית, אם אתה אומר למישהו, כדי שכנוע אפקטיבי וקל, הבן אדם מפנטז לא רק לשכנע את השני בקלות, אלא שגם הוא לא יצטרך להתאמץ על זה. עכשיו, אם אני אומר למישהו, כדי שכנוע אפקטיבי וקל, קל זה תרתי משמע, גם שיהיה לך יותר קל לשכנע אותו, אבל גם שיהיה לך יותר קל לעשות את זה. עכשיו, אם אומרים מישהו שיהיה יותר קל, ואחר כך אומרים לו, תעשה משהו, אז איך קל ותעשה משהו מסתדר? לדוגמה, אם נגיד היה כתוב, נגיד ככה, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי וקל, לשם כך, תפסיק לעשות משהו מסוים. וואלה, זה גם מקל מעלה, אני לא צריך לעשות את זה. כאילו, אם אתה רוצה שהשכנוע שלך יהיה יותר קל, אל תעשה משהו מסוים. זה הגיוני. או נגיד שיהיה קל, אל תעשה משהו מסוים. כי אם אתה אומר אל תעשה, זה נהיה קל. אבל אם אתה אומר תעשה משהו, זה נהיה יותר קשה, עכשיו אני צריך להתאמץ יותר. מה שאני בעצם מנסה לומר, שהמילה יותר קל, היא בעצם אומרת, תסתכלו פה על עוד משהו מעניין. אם אתה אומר למישהו, כדי שכנוע יהיה אפקטיבי וקל, היא תהיה פה בעיה של אמינות. כי בן אדם חושב ששכנוע לא יכול להיות קל. כדי שכנוע יהיה אפקטיבי וקל, עזוב, אתה מרמה אותי.
כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי, וואלה, אני רוצה שהוא יהיה אפקטיבי. אבל נגיד למישהו, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי וקל, איך יכול להיות שכנוע קל? עכשיו, יכול להיות שמצד ראשון זה ימשוך אותו, וואה, איך השכנוע יהיה קל? נגיד, אז אין דבר כדי ששכנוע קל. תראה, שנינו מסכימים ששכנוע צריך להיות קשה, ושנינו מסכימים ששכנוע זה לא בקלות. עכשיו, השאלה לעשות אותו יותר קל. כאילו, המחויב שלו זה שהוא צריך להתאמץ. אז אתה אומר לו טוב, ואיך תעשה את זה יותר קל? אתה הבנת אותה? מה אתה הבנת? כאילו, אם היה כתוב קל ולא יותר קל, אז הוא היה פחות מאמין למסר פה. למה? כי הוא היה אומר, מה, זה קל, קל זה לא אפשרי, זה לא יכול להיות. אתה אומר לו, לא, קל באמת זה לא אפשר, אבל יותר קל זה אפשר. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. אפקטיבי הוא רוצה. כל אחד רוצה שהשכנוע שלו יהיה אפקטיבי. אבל אף אחד לא רוצה שהשכנוע שלו יהיה קל. למה? כי הוא לא חושב שזה אפשרי. זאת אומרת, אם הייתי שואל בן אדם, תגיד לי, האם אתה חושב שאפשרי לשכנע מישהו? כן. האם אתה חושב שאפשרי לעשות את זה בקלות? לא. לכן על המילה להצליח לשכנע, להצליח לשכנע. אתה חושב שאפשרי לשכנע? להצליח לשכנע. אבל המילה קל, אתה לא חושב שאפשרי שזה יהיה בקלות. לכן אומרים לך, יותר בקלות. הלאה. עכשיו, אם היה כתוב, כדי ששכנוע יהיה יותר קל ואפקטיבי. אתה שאלת את זה קודם, נכון? מה היה המשמעות של זה? השאלה היא מה יותר מחויב לשומע, מה הוא רוצה יותר? שהשכנוע יהיה יותר אפקטיבי או שהשכנוע יהיה יותר קל? מה בן אדם רוצה יותר? שתהליך השכנוע יהיה יותר בקלות, או שהוא יצליח לשכנע את הבן אדם? מה חשוב לו יותר? חשוב לו יותר לשכנע. אם אתה היית אומר, כדי שהשכנוע יהיה יותר קל, אז לא צריך. לא, אבל הוא גם יהיה אפקטיבי, פספסת כבר את הרכבת. לא, כדי שכנוע יהיה אפקטיבי, לא רק אפקטיבי, זה אפילו גם יהיה יותר קל. כי המחויב במוח של הבן אדם, אצל השומע במחויב, ומה שאני אומר זה לא מחויב, אבל אני נותן זוויות מסוימות, השומע מעדיף לשמוע שהשכנוע אפקטיבי, יותר מאשר שהשכנוע יותר קל. כי מה יותר מחויב? לשכנע אותו? מה אתה מוכרח? שתשיג את הכסף או שזה יהיה בקלות? שתשיג את הכסף. איך תשיג את הכסף? בקושי או בקלות של אחרת. אבל להשיג אותו אתה חייב. עכשיו, אם היה כתוב, כדי ששכנוע יהיה יותר אפקטיבי ויותר קל, מה היה, איך, מה הייתה המשמעות של זה? היה פחות טוב. עכשיו, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי, עכשיו, אם היה כתוב, כדי ששכנוע יהיה אפקטיבי וקל, גם פחות טוב. כי אז יכול להיות עוד בעיה. זאת אומרת, כמו שהוא לא יכול להיות קל, הוא גם לא יכול להיות אפקטיבי. אני אומר, לא, הוא יכול להיות יותר קל ואפקטיבי. על האפקטיבי זה מוחלט, על היותר קל זה יחסי. הלאה, לשם כך, כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני להתייחס לדבר כלשהו בצורה חיובית וטובה, אוקיי, בוא ננתח את המשפט הזה. לשם כך, כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני להתייחס לדבר כלשהו בצורה חיובית וטובה, איפה יש פה מסרים תת הכרת? איך לכאורה יכולנו להגיד את המשפט הזה בצורה קצרה יותר? איך יכולנו להגיד את המשפט הזה בצורה קצרה יותר? כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני להתייחס... טוב, האמת זה המשך של משפט ממקודם. כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני, בוא נתחיל לנתח את הדברים. איפה אתה מזהה פה איזה מניפולציה או איזה מסר תת-הכרתי? הלאה, מי מוצא פה משהו? כאשר אתה. אוקיי, מה זה אומר כאשר אתה? אתה כבר חלק מהסיפור. כאשר אתה פה כאשר מנסים או כאשר... יש ניסיון, כולי. כשאומרים למישהו, כאשר אתה מנסה לגרום, בעצם מעבירים לו מסר, אתה מנסה לגרום. כשאומרים למישהו, כאשר אתה מנסה לגרום, הוא בעצם במוח שלו, בוא נלך יותר מזה. כשאומרים למישהו כאשר אתה מנסה למשהו, השומע שקורא את הטקסט במוח שלו אומר, רגע, אני מנסה לאיפה אני מנסה את זה? ואז יוצא ממשות עבורו של הטקסט. בדרך כלל אנשים אומרים, אם אתה מנסה, ואז האם זה לא טוב. אם אתה מנסה, פירושה שיש אפשרות שלא תנסה. או כאשר אנשים מנסים, אבל זה לא קשור אליך, לא, כאשר אתה מנסה, כאשר אתה מנסה לגרום אדם השני להתייחס לדבר כלשהו, זאת אומרת, אתה מנסה. זה שאתה מנסה, זו עובדה קיימת. עכשיו, השאלה רק איך תעשה את זה. זאת אומרת, כשאתה אומר למישהו, כאשר אתה מנסה, אתה בעצם מעביר לו מסר סמוי שהוא כבר עושה את זה, ואז אתה גם בעצם יוצר אצלו את החיסרון.
למה? כי אז הוא מדמיין את עצמו שהוא מנסה, ואז הוא אומר, וואלה, וואלה, נכון, אני מנסה. אז איך באמת אני יכול לעשות את זה יותר טוב? כאשר אתה מנסה לגרום לאדם השני להתייחס אל דבר כלשהו בצורה חיובית וטובה. בצורה חיובית וטובה. גם פה יש הנחת יסוד שאתה מנסה לגרום למישהו להתייחס לדבר בצורה חיובית וטובה, אבל זה באופן ספציפי, זה גם המשך של הטקסט הקודם. עכשיו תראו, עליך לא סתם לנסות להסביר לו כמה הדבר הזה הוא טוב. מה המשמעות של המילים לא סתם? היה אפשר להיות כתוב עליך, לנסות להסביר לו, עליך לא רק לנסות להסביר לו כמה הדבר הזה הוא טוב. מה הפירוש של המילה סתם? כשאומרים למישהו עליך לא סתם לעשות, בעצם מעבירים לו מסר סמוי שמה שהוא עושה זה סתם. מה הבנת? כשאתה אומר לו לא סתם... למה אתה סתם עושה את זה? אל תעשה סתם ככה, תעשה משהו אחר. אתה לא אומר לו, אל תעשה ככה, תעשה משהו אחר. אתה אומר, אל תעשה סתם ככה. מה אתה בעצם אומר לו? תקשיב, מה שאתה עושה זה סתם, זה חסר ערך, חסר משמעות. זה טוב? השאלה מה המטרה? אם אתה רוצה לשכנע אותו, שמשהו עושה... אם אתה רוצה שהוא יעשה את מה שאתה רוצה, אז אתה אומר לו, תקשיב, מה שאתה עושה זה סתם. אם תגיד למישהו עליך לא לעשות ככה, אלא לעשות ככה, אתה בעצם אומר לו, שניהם באותו מדרג, אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה, אל תעשה ככה, תעשה ככה. ואם אומר עליך לא לעשות סתם ככה, אלא לעשות ככה, אתה לא אומר לו עליך לא סתם ללכת לים, אלא סתם ללכת למקום אחר. אתה אומר עליך לא סתם לעשות ככה, עליך לעשות משהו אחר. זאת אומרת שזה כאילו סתם וזה לא סתם. ואם הוא חושב שזה לא סתם, אתה לא יוצר איזה קונפליקט מול אותו? אתה יוצר? שאלה מה אתה רוצה להשיג. פה המטרה, אני מסביר מה המשמעות. כשאתה אומר למישהו עליך לא סתם, תראה, יש מקרים שאולי עדיף לא להגיד סתם. למה הוספת את המילה סתם? לא יכולת להגיד, במקום ללכת לפה, ללכת לשם. למה אמרת במקום סתם ללכת לשם? תלוי מה ההקשר של המשפט. אבל בהנחה שאתה רוצה לגרום לבן אדם שאת מה שהוא עושה כרגע, שהוא יחשוב שזה סתם, או שכאילו שהוא יוריד את זה במדרג, אתה לא אומר במקום זה תעשה את זה, אתה אומר במקום סתם לעשות את זה, תעשה את זה. אז אתה כאילו אומר, מה שאתה עושה זה סתם. עליך לא סתם לנסות, תסתכלו, מה פירוש המילה לנסות? הרי היה אפשר כתוב, עליך לא סתם להסביר לו כמה הדבר הזה הוא טוב, אז מה זה לנסות? מה פירוש המילה לנסות? עליך לא סתם לנסות להסביר לו כמה הדבר הזה הוא טוב, אלא עליך לנסות לעשות משהו אחר. תסתכלו למבנה, עליך לא סתם לנסות להסביר, אלא עליך לנסות. למה התוספת של המילה לנסות? מה היא אומרת? מה המשמעות של המילה לנסות? עליך לא סתם לנסות לעשות משהו, אלא לנסות לעשות משהו אחר. למה לא כתוב עליך לא סתם לעשות, אלא עליך לעשות? המילה לנסות, המילה... כן, המילה לנסות. הרי היה אפשר להיות כתוב עליך לא סתם להסביר לו, אלא עליך לשכנע את אדם...